אנחנו נשחק גרו גארדן. ותסתכלו מה אני יכלתי לתפוס בחנות. אתם לא תאמינו אותה שאני אראה לכם את זה, מה הצלחתי לתפוס בחנות. רק רגע. הצלחתי לתפוס את הצמח החדש על 25 מיליון. הצלחתי לתפוס אותו על 25 מיליון הצמח החדש הזה. אני לא מאמין איך עשיתי את זה. טוב, עכשיו אנחנו נבדוק את זה בשביל. זה מה שהצלחתי לתפוס. סליחה על הלאגים כי אני פשוט באילת ויש כאן אינטרנט לא טוב. אבל היום אנחנו נוסעים הביתה בגלל כל זה וסוגרים את הכל למלונים. אומייגאד! פוקו! פיפילי פיפי פילי פילי פיפי פיפילי פיפי פילי פילי פיפי. אני רק אומר את זה לקבוצה שצריך שכל היוטיוברים שיצטרפו שם באינסטגרם שם יצטרפו. Грибы в стоке. 18 грибов в стоке. למה ברוסית? אל תשאלו למה ברוסית. כי בצפו לשם כולם רוסים, ויש שם גם חברים שלי מהכיתה. כן, רק מהיוטיוב מישהו אחד יצטרף בשני. זה אף פעם. כן. אז מה אנחנו עושים? וואי, זה מטורף פשוט. אומייגאד. הנה, אני רק אצלם את זה, what the fuck. כאילו, זה לא פעם ראשונה. פשוט זה עולה אין סופים בלי המיליארדים בלי לא. מי שרוצה לצרף אותי לחברים ולדעת מתי שאני משחק ואם יהיה עוד פעם דבר כזה, אז הניק שלי או השם שלי, מי שלא הבין, הוא אלון פריידי 7777. מי שרוצה אותי לחברים, אני אומר שתצרפו אותי לחברים, כדאי לכם. אין לי איפה לשים אותם. טוב, נראה לכם שאני שם טמבל בשביל למחוק את הקקאו, בשביל לשים רק את זה, את הפטריות האלה, כן? אוי, מה עשיתי? לא, אני לא כזה דיביל. למה עשיתי את זה? לא נוראי. יואו, תגרנות. שהם יגדלו מהר וגדולים. מוטציה. אתם לא יכולים להגיד לי בתגובות איך הדבר הזה עובד? כי אני באמת לא יודע איך זה עובד. פשוט, אני לא יודע. וואו, איזה יפים הפטריות האלה, וואלה. וואו. טוב, אז עוד מעט ההורים שלי אוכלים ובאים, ואנחנו נוסעים לבית שלי אחרי 4 ימים לראשון לציון, ואז יהיה ביי, הסרטון הזה יהיה קצר, טוב? אז למה קראת לכל לא בשביל לעשות תכנון? אני רציתי פשוט להראות מה בגרו גארדן יש. אני מבקש בבקשה, כל מינוי שיהיה לי יהיה קטנים יותר טובים. וב-55 מינויים אני אעשה לייב על מה שבא לכם, משחק ברובלוקס שבא לכם. אולי גם על פורטנייט אם בא לכם. על מה שבא לכם אני אעשה. אני זוכר איך היה... רגע.
להגיד לי בתגובות אם זה וזה עושים כבר משהו, שני אלה, אם הם כבר עושים משהו, שזה רק בלילה. זה משהו, כי אני באמת לא יודע. לא, אני יודע שיש עדיין לילה. אבל אם זה צריך, הם עושים משהו. כן, לילה אדומה. אוקיי. יש לי גם משתמש שלי ויש לי כמו כזה. נראה לי קצת יותר גדול. וסתם, פעם במבוק זה היה טוב, עכשיו זה לא טוב. תסתכלו מה זה כבר, איך זה יהיה נראה מלמעלה מעניין. וואו, מה. נראה לי נסיים את הסרטון. עוד 3 דקות ו10 שניות. לא, עוד 4 דקות, טוב. למה עכשיו סרטון רגע, אני אעשה. למה אני יושב? מי הכי מיליונר ומיליארדר? הכי כמה אני יופי! וואי, פעם היה לי 2 מיליארד. בלילה פשוט קניתי סתם דברים מטומטמים. וואי. רק תסתכלו מה יש לי. תסתכלו מה יצא לי, נכון יפה, אבל באמיתי אמור להיות אצלי סקין כזה. מי שרוצה אותי לחברים. תכתבו את זה, תעשו צילום וואטסאפ, מה שבא לכם ותכתבו את זה. אוקיי? האס הזאתי, זה לא יודע, אל תכתבו את האס הזאתי, אס וכלום. אל תכתבו את האס. הפטריות שלי הטובות. בננה. גם לא תקנו את ההשכלה. בננה. וואי, כמה זה יעלה עם כולם מוטציות. אני אחכה עד האיבנט ויהיה בזה הרבה מוטציות ופשוט זה יעלה נראה לי 6 מיליארד. וואי, האיבנטים זה הכי טוב. אני חושב באיבנט מה היה? היה את הדבר הזה איך שלא קוראים לזה, היה את זה איך שלא קוראים לזה, אז היה קקאו, היה כאילו איך פלפל חריף, פטריות, היה גבנבים, מנגו, דרגן פרופ, קקטוס לא היה. האמת, בזה הכי טוב זה רק זה, התפוחים ירוק. הדבר הזה שתפוחים ירוק, קקאו, ופלפל חריף, זה הדברים הטובים, זה כבר לא טוב, אני כבר לא טוב. וסלאצת פה ברגע. אני עושים אני שואל? זה אח שלי האחרון. טוב, אז נראה לי אנחנו עכשיו מסיימים את הסרטון. היה כיף מאוד בחלומות שלי. היה כיף קיצור. פשוט תשימו לייק ותעקבו, אוקיי? יאללה, גודביי מדב.